מה קורה חברים? כאן ליאור פינטו, והיום אנחנו בעוד פרק של מדברים סקייטבורד, והיום נדבר על סקייט פארק ברמת גן. ספוט ראשון, יש לנו פה את המנואל פד, אחלה מנואל פד, מתחיל בגובה נמוך, מסתיים בגובה קצת יותר גבוה, חלומו של כל סקייטר, על זה אני אוהב להתחמם בדרך כלל. אוקיי, טריק מאוד קל שאף אחד לא עושה. זה טריק מנואל שכל סקייטר עושה בחייו. יאללה, מספיק עם המנואלים האלה. פה יש לנו את הקרב הכי טוב בארץ, נקודה. שיש שלה ביוקר, חדש הגיע, אז בואו נהנה. כן, נתחיל עם בקסייטל. כן, סקייטר שלא אוהב את הטריק הזה. בקסייטל נוסגון, בקסייטל אחד. אוו, כמעט מחתי את הילד. הנה, בשביל הילד שהפריע. אחד בסוויץ', נפתח את היום. מה שכיף בסקייט פארק הזה, שכל מה שאני מדבר עליו הוא מושלם. אז כמו הקרב, יש לנו פלט בר מושלם, עגול, בומבה. לא נבזבז זמן על הפלט בר, מכה ראשונה. יש לנו את כדור הארץ, היה אמור להיות ספוט מושלם, קצת קרוב מדי, אבל הכל טוב. יש לנו פה לדג', קצת ארוך, קצת גבוה, אבל הוא מושלם! תרגיל של פעם, שהגיע הזמן לעשות עכשיו. לשכוח לשתות קצת מים. יש פה רל, חצי עיגול. אחד המגניבים, לא ראיתי אף אחד נוסע. קו ראשונה הכי מפחידה, אבל... עלתי שהצילום היה גרוע. פירמידה! מושלמת, שני הצדדים, זווית טובה. כל סקייטר יכול להתאמן וליהנות על זה שעות. תרגיל אהוב עליי על פירמידות. בוא נראה את האח של הפרונט פליפ. יש לנו פה לדג' מושלם, שלוש טריבונות ורל קטן. עד אהוב מאוד. נעשה גם קרוק, לא עשיתי היום. אוקיי, פרונטסייד בורד, לא להיות פחדן. פה את הביג סקשן, כמו שהם קוראים לזה. עוד לדג' רייל ומדרגות מושלמים. הפארק הזה כל כך גדול, כל כך סטייל, כל כך טוב, וכל מה שנסענו עליו זה אפילו לא היה חצי. המתקן האחרון שלנו, יש לנו קיקר לפלט בר. אני הולך לנסות פליפ פרונטסייד בורד, שזה טריק קשה בשבילי, אבל אין דרך יותר טובה מלסיים בטריק קשה. אז יאללה, wish me luck. לנסוע מהר, לגרוף טוב, ולא לפחד! Let's go! אני הייתי ליאור פינטו, תודה רבה שצפיתם במדברים סקייטבורד, פרק 4, סיכמנו פה את סקייט פארק רמת גן, הפארק המושלם, שאני שמח מאוד לתת לו 10 מ-10, כי הכל פה מושלם, ואני רק יכול להמליץ לכם לבוא, לנסוע פה, להכיר חברים חדשים, וליהנות על 4 גלגלים. יאללה בואו!